שלום וברוכים הבאים לסדרת הוובינרים של אתלונה קום 20, התערוכה הווירטואלית של אתלונה לשנת 2020. שמי שגיא ליכטנברג ואני מנהל אזור דרום אירופה, ישראל והבלקן. והיום נדבר על פלטפורמת ולוסיטי, שולטים בעניינים. פלטפורמת ולוסיטי היא למעשה מערכת שליטה ובקרה אפליקטיבית. אבל כדי להסביר מה זה שליטה ובקרה אפליקטיבית, בואו נסתכל מהי הגישה המסורתית. אז הגישה המסורתית בעולם האודיו-וידאו מדברת על חללים שונים, כאשר אם ניקח את הדוגמה המוצגת כרגע, בכיתת הלימוד נתקין בקר כיתת לימוד, בחדר ההדרכה נתקין בקר יהודי לחדר ההדרכה, באולם ההרצאות בקר יהודי לאולם ההרצאות, ובאולם הכנסים, ניחשתם נכון, גם כאן בקר יהודי לאולם הכנסים. תהליך ההטמעה הוא נראה משהו בתצורה כזו. ניקח לדוגמה משרדים שלהם מספר חללים, שבתוך החללים יש מערכות אודיו-וידאו שנדרשים לשליטה. כמובן שבכל חדר כזה נציב בקר יהודי. את הבקר יבוא לתכנת, מתכנת שלמד ויודע את תכנות הבקר. חלק מעבודת התכנות שלו יהיה גם לעצב את העיצוב הגרפי. ובתקווה שיעשה את העבודה נכון ומקצועי, בסופו של דבר נקבל ממשק משתמש נוח ואינטראקטיבי, והיוזר בעצם יוכל להגיע למסך ולתפעל את החדר. השיטה שלנו באתלונה היא שיטה קצת אחרת. הגישה שלנו היא גישה הוליסטית. כאשר אנחנו לא מסתכלים על החדר, אנחנו מסתכלים על הבניין, או יותר נכון, על סביבת הרשת. כאשר יש לנו בבניין מסוים חללים שונים שדורשים אודיו-וידאו ושליטה באודיו-וידאו, בעצם לנו יש בקר אחד שהוא לא בקר, אנחנו קוראים לו גטווי, והוא בעצם שרת, אפשר להגיד, אפליקטיבי שמחובר לרשת ודרך הרשת התקשורת שולט על כל החדרים. וכך למעשה בכל חדר יופיע מסך המגע או כל תצורת השליטה המתבקשת. וגם אם יש לנו קמפוס עם מספר בניינים, אותו מערך יתאים גם לקמפוס שלם. כאשר ניתן גם להוסיף בקרים או לא בקרים, אלא גטווייז נוספים, ובכך לקבל גם פתרון יותר גדול, וגם אפשרות לעשות פתרון יתירות, מה שנקרא בעברית redundancy. אז בעצם כשאנחנו באנו לתכנן את ולוסיטי, חיפשנו מה הלקוח אוהב, ומה הלקוח מצפה ממערכת מודרנית. כשהלקוח הוא כמובן איש ה-IT, או מנהל ה-IT, או אותם אנשים שהם יהודים לתפעול אודיו-וידאו בתוך הארגון. אז הדבר הראשון הוא בעצם סקלביליות, היכולת לגדול ולשנות את התצורה. בעצם אנחנו יכולים להתחיל משלושה חדרים ועד אלפים ועד אין סוף גם. אחד הדברים שרצינו למצוא ולייצר וגם הצלחנו, זה לעשות מערכת שהיא פשוטה, לא צריך לתכנת, להגדיר. נושא היתירות כבר הזכרנו, מאפשר שקט נפשי ללקוח, וגם קישוריות ענן בעצם מאפשר ללקוח יכולת להגיע מכל מקום לכל מקום, וגם לנותן השירות מאפשר תמיכה מרחוק. המערכת גם מאפשרת לספק מוניטורינג והודעות, ובעצם יכולה להעלות את השירות שלנו לרמת פרו-אקטיב. להגיע לתקלה עוד לפני שהתלוננו אליה. בסופו של דבר, נושא של אנליטיקות שימוש מאפשר לנו לקבל החלטות מושכלות ולתקן תקלות עיצוביות או בעיות שלא צפינו מראש בפתרון שסיפקנו למשתמשים. המערכת עצמה בעצם מתומחרת בעלות רישוי חד פעמית לפי כמות חדרים. מה כוללת המערכת? כוללת מספר רכיבים,
קודם כל, מערכת ניטור וניהול מובנית AMS, אתלונה Management System, שאגב, המערכת עצמה AMS היא מערכת חינמית שיכולה להיות מותקנת בכל התקנה, גם אם לא נדרש למערכת שליטה. הרכיב הנוסף הוא רכיב Room Scheduling, בעצם ניהול חדרים לזימון חדרים. כבר הזכרנו את נושא הענן. הענן, חשוב לציין, הוא חלק מהפתרון ולא נדרש לרישוי מתחדש. ברגע שרכשנו את הרישיון, אנחנו מקבלים גם גישה לענן. וכשאנחנו באים לשלוט, האפשרות שלנו לשלוט בכל מדיה, בכל מכשיר, קיימת ומובנית בתוך הפתרון, משום שבעצם השליטה מיוצגת בממשק וובי. ובסופו של דבר, כמובן, המערכת היא בבסיסה ובמהותה מערכת שליטה לפתרונות אודיו-וידאו. בואו נראה מה מרכיב את המערכת. אז בראש ובראשונה, הגטווי, אותו הזכרנו, הוא בעצם תוכנה שיושבת על רשת המחשבים, מתקשרת עם כל הרכיבים שעליה לשלוט, וגם יכולה לשדר אחורה למערכות גדולות. הרכיב השני הוא בעצם ממשק המשתמש. אותו ממשק שבעצם מאפשר לייצר תרחישים, לשנות כניסות ולעשות כל דבר עולה על רוחנו. הרכיב השלישי הוא רכיב לא חובה, הוא רכיב רשות, והוא בעצם היכולת לדבר עם הענן ולייצג את הפתרון בענן ובכך לקבל שירות מרחוק, ולאינטגרטור בעצם יכול לראות את כל ההתקנות שלו במוקד אחד שיכול לפתוח אותו בסלולרי, במחשב, ולתת שירות בעצם מכל מקום בלי שום קשר להיכן הוא נמצא ואיזה סוג של קישוריות יש לו. מספיק קישורית אינטרנט בלבד. ממשק המערכת הוא ממשק מגוון וגרפי, מאוד אינטואיטיבי ומכיל הרבה הרבה אפשרויות. לשם כך נעצור רגע ונסתכל בעצם על הממשק עצמו. הממשק, אני פותח אותו בדפדפן בעזרת כתובת IP, נגדיל את זה רגע למסך כדי שיהיה יותר קל לראות, ובעצם זה דף הנחיתה. אני יכול פה לראות כמה דווייסים מחוברים, כמה אונליין וכמה אופליין, כמה חדרים יש לי, כמה יוזרים, ולקבל הרבה מאוד מידע על תקלות כבר בדף הנחיתה. בעצם ניתן לראות פה את החלוקה לאפליקציות המובנות בתוך המערכת. אפליקציית הקונטרול, אפליקציית הסקג'ולינג, אפליקציית הניהול והענן. ניכנס רגע לקונטרול ונסתכל בעצם על המבנה. הקונטרול בנוי בעצם מסייט. בתוך הסייט יש לנו בעצם בניין, או אם זה קמפוס, מספר בניינים. בתוך הבניינים יש קומות, ובתוך הקומות יש חדרים. ניכנס רגע לחדר, ונראה שבתוך החדר מותקנות טכנולוגיות. הטכנולוגיות האלה יכולות ליושם, בעצם כל מה שאנחנו נדרשים לעשות זה להגדיר את הטכנולוגיות. אז לשם הדוגמה, בואו נעשה רגע חדר חדש. לחדר הזה נקרא רום 1, נוכל לתת לו הגדרה של גודל החדר, לשנות את התמונה כאוות נפשנו, או תמונות הנמצאות בתוך המערכת, או לעלות תמונות. ניתן לרשום כמה מילים, ונשמור. ברגע שנכנסנו לחדר, עכשיו כל מה שנותר הוא להוסיף טכנולוגיות. לחיצה על הפלוס הקטן שבאמצע, תפתח לנו את מגירת הדרייברים. כאן נוכל לראות את כל הדרייברים, לחפש דרייברים שאנחנו צריכים, לבקש דרייברים אם הדרייברים לא קיימים, וכמובן ניתן גם לבנות באופן עצמאי דרייבר על ידי כלי בניית הדרייברים שנמצא בתפריט הראשי. אנחנו נחפש כרגע ציוד של אתלונה שכבר נמצא ברשת, המערכת מזהה אותו ברגע שעושה סקן,
ומיד אנחנו יכולים להוסיף. נוסיף גם מעבר לממתג שהוספתי מסך, לצורך ההדגמה בואו נחפש איזה מסך של חברה אנונימית בשם סמסונג, נוסיף אותו לחדר, וזהו החדר, יש לו ממתג אחד ומסך אחד. עכשיו כל מה שנותנו לעשות זה להגדיר בעצם מה עושה הממתג. כאן יש לנו את הגדרות הרשת, שלא צריך להגדיר אותן, משום שכבר אנחנו יודעים שהוא נמצא ברשת, ואלה הכניסות שאנחנו רוצים ליישם. USB-C, DisplayPort, נקרא לו PC לצורך העניין, ו-HDMI, וגם כניסת BYOD לפתרונות אלחוטיים, מצגת אלחוטית. אנחנו יכולים לערוך את האייקונים, לעלות אייקונים, להשתמש באייקונים שקיימים במערכת, ובשלב הזה נוסיף את היציאה שהיא מחוברת למסך הסמסונג HDMI 1. ברגע שלחצתי Save, סיימתי לתכנת את המערכת. עכשיו כבר יש לנו ממשק. הממשק הזה, אני יכול להדליק את החדר, החדר ידלק, ועכשיו לבחור איזו כניסה אנחנו מעבירים, או בדרג אנד דרופ, או בלחיצה. וניתן לראות גם חיווי על הכניסה שמוצגת במסך. מכאן אפשר לערוך, לשנות את המיקומים, לשנות אייקונים, לשנות צבעים וכן הלאה. בואו נסתכל על עוד רכיב שקיים במערכת, והוא רכיב וידאו וול. במידה ויש לנו איזשהו חדר חמל, אנחנו יכולים לייצר וידאו וול על ידי פתרון ה-AV over IP של אתלונה, אומניסטרים, ורכיב וידאו מובנה יאפשר לנו לייצר די בקלות בעצם ממשק וידאו וול מלא עם פריסטים ועם מה שאנחנו קוראים זונס, שבעצם אנחנו יכולים לקבוע את התצורה של המסך, בין אם זה מסך מלא, בין אם זה מסכים בתצורה כזאת, ואז דרג אנד דרופ למקורות שאנחנו רוצים שיופיעו על המסכים, או פרי סטייל שמאפשר לי העלאה של מקורות, פריסה שלהם על כל המסכים, העלאה של מקור אחר, פריסה שלו בתצורה כזאת, העברה שלו לפה, וכן הלאה וכן הלאה. זהו ממשק המשתמש. במידה ואנחנו צריכים ממשקי מכונה שרכיבים שאנחנו רוצים לשלוט עליהם שהם לא מבוססי IP, אז יש לנו מין גטוויים קטנים שמעבירים מ-IP ל-R232, ל-Relay ול-IR. ממשקי המשתמש הם מגוונים, עם מגוון רחב של מסכים, לחצנים או אפליקציות מובנות נייטיב גם לאנדרואיד וגם ל-iOS. בואו נתעכב רגע על מערכת זימון החדרים המובנית, שהיא בעצם מאפשרת לנו התממשקות מול אופיס 365 וגוגל קלנדר, ג'י סוויט, מול הגטווי של אתלונה ולוסיטי. בעצם מחוץ לחדרים נוכל להציב מסכים ייעודיים לניהול החדר, ניהול הזימונים של החדר, חיבור של הכל לרשת, היוזר מזמין חדר, ואפשר לראות שהחדר פנוי, הישיבה עומדת להסתיים, או שהחדר תפוס. במידה והחדר תפוס, אני אוכל לקבל על הממשק יכולת לתפוס חדר מיידית. כמובן, מכיוון שהמערכת שלנו היא גם ממשק של scheduling וגם ממשק של שליטה, אנחנו יכולים לעשות דברים כמו למשל להדליק ולכבות את החדר לפי scheduling, או בשילוב עם חיישן נוכחות, לזהות שאף אחד לא הגיע לפגישה ולפנות את החדר מה-scheduling ולגרום לו להיות זמין ליוזר הבא שרוצה לקבוע אותו.
עוד רכיב מובנה במערכת שמאוד מאוד פופולרי בתקופה האחרונה זה נושא הזום רום. זום רום מופיע כרכיב מובנה שניתן להוסיף אותו כמודול לתוך החדר בהגדרה מאוד מאוד פשוטה, כמו שראיתם מקודם, ממש קל כמו להוסיף ממתק. ואז מופיע הממשק המלא על מסך המגע בצורה מאוד מאוד פשוטה, בלי שום צורך להגדיר כמעט כלום. חוץ משם משתמש, סיסמה ומספר ה-IP של אותו מחשב זום רום בחדר. באותה תצורה גם יש לנו ממשק מלא עם WebEx, עם מערכות של סיסקו ופוליקום. אז לסיכום, Velocity היא מערכת שליטה מרכזית אפליקטיבית מבוססת IP, בעלות רכישה יחסית נמוכה, בלי רישיון מתחדש, מודל בעלות מלאה. ההטמעה היא פשוטה, אין שום צורך לתכנת. היא כוללת מערכות מובנות לזימון חדרים, לניטור ובקרה, ומערכות נוספות שהתווספו בהמשך. מערכת היא מובטחת ברמה מאוד מאוד גבוהה, לרמה שיש לנו התקנות אני יכול לגלות לכם גם בבנקים, ומאפשרת יתירות מלאה ושקט נפשי. עד כאן הפרק על Velocity. נשמח לראות אתכם ולשמוע אתכם בהמשך. לכל פרטים נוספים ניתן לפתוח את האתר atlona.com ולקבל מידע מלא, או לפנות אליי באופן ישיר, או לאלכסנדר שניידר, המפיצים של Atlona בישראל. עד כאן והמשך יום נעים.